הרגע צילמתי פתיח שלם לסרטון הזה, ואז גיליתי שלא הפעלתי את המצלמה. מה קורה? היי גייז! אני לא מרגישה טוב, אולי אתם רואים את זה קצת עליי היום. אתמול בלילה הייתה לי מיגרנה הכי מטורפת שהייתה לי בחיים, משהו ממש ממש מוזר. היום אני מרגישה הרבה יותר טוב, עדיין קצת יש לי כזה כאב ראש, אבל אני חושבת שזה בעיקר בגלל שלא ישנתי כל כך טוב גם בלילה, והעירו אותי 7,000 פעם. וסך הכל כל התקופה הזאת של הקורונה עושה כאב ראש לכולנו. הרגע הרדמתי את סופיה, ואני אגיד את האמת, שמתי את שלושת הילדים שלי על הספה לראות את הטלוויזיה, שאולי זה לא הדבר הכי טוב שעשיתי בתור אימא, אבל אין מה לעשות, the show must go on, אני חייבת לספק לכם סרטונים, אני חייבת בשביל עצמי להמשיך איכשהו עם החיים, ואני חושבת שזה הדבר הכי טוב שאנחנו יכולים לעשות, שבתקופה כזאת, שפשוט נמשיך הלאה, נמשיך, נמשיך, we'll make the best out of what we have. אז אני שומעת את הילדים שלי מתווכחים על הספה, אבל אני לגמרי הולכת להתעלם מזה היום ולהיות במקום שלי. בואו ננסה to get through this. האמת שאני קצת מפחדת לצלם סרטון כזה, כי אני מפחדת שהם באמת ירסו לי אותו. כמו שהרבה מכם ראיתם בבלוג, סופרפארם שלחו לי קופסה מלא במוצרים של מייקאפ רבולושן, כי הם השיקו בלעדי בסופרפארם את המותג הזה בארץ. אני יצא לי לנסות מספר מוצרים פה ושם, אני חושבת שהייתי פעם בלונדון אולי קניתי איזה מוצר, או שאולי פעם הזמנתי מקולט ביוטי או משהו כזה. אני חייבת להגיד את האמת, מהניסיון שלי עם המספר מספר מאוד מצומצם של מוצרים שניסיתי, לא כל כך התלהבתי ולא הבנתי מה כל ההייפ, אבל עברו הרבה שנים, ויכול להיות שספציפית גם המוצרים שאני ניסיתי פחות התחברתי, כי באמת המוצרים שהם שלחו לי נראים על פניו מאוד מאוד מרשימים. יש כאן פלטת צמקים, פלטת הילייטרס, שנראה ממש יפה, שזה נראה לי שיתוף פעולה עם מישהי, כי זה כזה סוף X, זה נראה כאילו זה איזה שיתוף פעולה כאילו עם ה-X. פלטה Ultra Pro HD Cream Contour, כמו שאתם רואים יש עליי היום מייקאפ וקונסילר, שניהם של לורה מרסייה, אבל לא פידרתי ולא סיימתי כי רציתי באמת שנשתמש בזה ביחד, ושתי פלטות של עיניים שזה ממש בגוונים שאני מאוד מאוד אוהבת, והאמת האריזה הזו פשוט מושלמת בעיניי, אבל מה שהיה לי מוזר קצת זה באמת הפלטה הזו מאוד מאוד דומה בגוונים לפלטה הזו, כאילו ממש מזכיר, אבל בסדר, זה אומר שזה יעבוד טוב ביחד. אתם שומעים את הצרחות? כי אני ממש מנסה להתעלם. אנחנו נתחיל עם קצת הצללות לפנים. אני יודעת שזה לא מעניין את כולם, אבל אותי זה מעניין. האריזה מאוד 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 צ'יפית כזאת, שזה הגיוני אם המותג באמת כל כך זול, כי באמת רוב, או לא הרוב, אבל הרבה הרבה השקעה אצל הרבה מותגים שאנחנו רואים ואוהבים, בעצם רוב ההשקעה זה בעלות של האריזה. בואו נסתכל רגע באתר של סופרפארם. הפלטה הזו עולה 37 שקלים, אז בהחלט המחיר כאן הוא זול מאוד מאוד לפלטה, ולכן זה, כמו שאמרתי, הגיוני שהאריזות לא יהיו הדברים הכי יוקרתיים, אז אני לא כועסת על זה, אני רק מציינת. הגוון הזה נראה לי כמו גוון שיכול לעבוד בשבילי. אוקיי, הגוון נראה לי קצת סגול עליי אפילו, קצת אפרפר מדי, ועם המעט מאוד שלקחתי, קצת קשה לטשטש, אבל אני יכולה לעבוד עם זה, בהחלט שאני יכולה לעבוד עם זה, פשוט הגוון הוא באמת קונטורי, אבל הוא יש בו אפילו קצת סגלגלות כזאת, אבל בואו נמשיך. זה מה שטוב בזה שזה פלטה, כי אם הגוון לא בול בשבילי, אז אני יכולה לקחת אפילו נגיעה מהגוון היותר חם שליד, ואולי להוסיף ממנו, ולעשות מין ערבוביה. מה שכן, זה כן פיגמנטי, אני לוקחת ממש מעט, וזה כן עובד. I don't hate this. כאילו מרגישים בטקסטורה של איך זה עובד וכמה פיגמנט ואיך אפשר לטשטש את זה, שזה לא מוצר מקצועי, זאת אומרת אני לא חושבת שיהיו הרבה מאפרים מקצועיים שיעופו על זה, אבל לשימוש ביתי לא מקצועי ובהחלט עם המחיר, זה אפשר לגמרי להשתמש בזה. אבל כן הגוון, אתם רואים שהוא כאילו סגלגל. אני עוברת עכשיו רק לגוון השני ו ננסה אותו. כן,
כן, משהו מאוד מוזר קורה עם הגוון הזה. זה גוון הרבה יותר טוב. זה לא כזה שמנוני ודביק. הרבה פעמים קרים קונטור זה נורא נורא שמנוני ודביק, וזה לא, זה כן כזה מתייבש למין פאודרי קצת. הוא סבבה, הוא נראה לי משהו שגם ירזיק מעמד. בואו ננסה את הגוונים הבהירים יותר. קצת מזה, נעשה פה קצת הילייט. אוי, זה ממש הפרפר. זה כאילו קצת לבן מדי אפילו. טוב, אני הולכת לגוון הכהה יותר. הגוונים פשוט מבלבלים פה. קצת מבלבלים פה. אוקיי, זה גוון הרבה יותר טוב בשבילי. אז כנראה שזה ממש בהיר. אפילו יותר בהיר ממה שחשבתי. נעשה קצת באף. אוקיי, הצלחתי לעשות אחלה הצללת אף. You know what? בשביל המחיר, לגמרי can make it work. טוב, אני סתם אחזק עכשיו עוד קצת. סיכום ביניים, אני ממש ממש אוהבת את זה. נכון שהגוונים הם לא מדויקים, אבל בגלל שזו פלטה, אני יכולה להתגבר על זה בפשוט שילוב. אני אוהבת שיש כאן אחד שימרי, שכנראה יהיה לבן מדי. אני אוהבת שיש כאן אחד צהוב, קטמטם. כאילו 37 שקלים? מרשים. בואו נמשיך עם עיניים. רגע, אני אעשה את הגבות שלי off camera, אני אחזור עם גבות ונמשיך עם עיניים. חזרתי עם גבות ועל האפף שלי הנחתי את הקונסילר הזה כבסיס. זה הקונסילר של נארס, לאחרונה אני מתה על זה כבסיס על העיניים. זה ה-soft matte complete concealer. זה קונסילר מוצק שכשאני משתמשת בו עם המברשת הזו, הבייבי ביי ביי, אני פשוט תופחת את זה ככה וזה בסיס מושלם. אם מעניין אתכם לדעת איזה גוון אני לייט אחד שנטלי. מה נעשה היום לעיניים? נראה לי שאני הולכת לעשות איזה הילו כזה יפה. אני הולכת להתחיל עם הגוון הזה, סהרה, עם מברשת The Crease Wiz, ואני תופחת את זה בחלק החיצוני של העין. זה לא הדבר הכי פיגמנטי שנגעתי בו, אבל בהחלט עושה את העבודה. בשביל באמת לבנות כאן עוצמה, צריך לגעת שוב כמה פעמים ולתפוח טוב, ובהחלט לשים את זה על בסיס דביק. אבל אם עושים את זה, אז לגמרי אפשר לבנות כאן את הפיגמנט. באמת שזה גוון גם נורא נורא יפה. אוקיי, אני לוקחת ביג פלאפי נקייה וננסה לטשטש כאן את הגבולות ואפשר! בוא נראה כאן, יא! הצללית מעולה. נשארתי עם קטמיות קצת, אבל בואו נמשיך ואני לא יודעת עדיין אם זה מפריע לי. אני עוברת לגוון הזה קרמה שפה ליד. נבנה עוד קצת כאן שקע גבוה. זה לא עוצמתי כמו שהייתי אולי רוצה, אבל זה יפה מאוד. אני לוקחת עכשיו עוד צבע ואני פשוט מנסה לבנות את זה כדי לקבל באמת עוצמה פה. ובגדול אני מערבבת בין שני הגוונים האלו, הסהרה וקרמה. אוקיי, נראה לי הגעתי לעוצמה המקסימלית של הפיגמנט. מאוד קל לטשטש אותה, בינתיים קל לי לעבוד עם זה. אני עוברת לצללית יותר כהה, Fortunity, שזה חום מאוד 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 אדום. ואני משתמשת ב-Sharpened Pencil, ואני מניחה את זה כאן בחלק הפנימי של העין, כדי לבנות עכשיו את כל ההיילו. יש כאן פיגמנט. בוא נטשטש פה קצת. אם הנחתי את הצללית הזו עם The Sharpened Pencil, שזה בעצם מברשת ממש ממש קטנה, ועכשיו עם ה-Crease Wiz אני מטשטשת. כשאני מטשטשת אני כן מאבדת טיפה מהעוצמה ומתחיל לי פולאוט, אתם יכולים לראות. המבחן האמיתי זה עם הגוונים המאוד מאוד קיים. גוונים קהים ומתים זה ממש קשה לייצר. גוונים שימרים זה יותר קל לייצר, ולכן אתם תראו שהרבה הרבה איפור שהוא made in China, שהוא בעצם מגיע מסין, כמו הדבר הזה, הרבה פעמים יש הרבה שימרים מאוד מאוד טובים, אבל במתים בעצם הם נופלים, ולכן אני קודם כל בודקת כאן באמת את כל נושא המתים. אתם רואים שכשאני מטשטשת כאן, אז אני מאבדת את הצבע. מה אני יכולה בעצם להבין מזה? אני יכולה להבין שבצד הזה, אתם יכולים לראות שזה גם נראה כמו שני צבעים שונים. בצד הזה, איפה שהנחתי את הקונסילר, ומיד אחרי זה הנחתי את הצללית,
אז הצללית בעצם נתפס הרבה יותר כהה, הרבה יותר טוב, קצת יותר קשה לטשטש אותו, אבל הוא באמת נתפס יותר טוב. ברגע שאני מנסה להניח את אותה צללית, פשוט איפה שכבר הנחתי צללית, אתם יכולים לראות שהגוון יותר בהיר, הוא לא נתפס כמו שהוא צריך, וברגע שאני מתחילה לטשטש אותו, הוא מתחיל להיעלם. אז מה זה אומר? זה אומר שאיכות הצללית באמת פחות טובה, זה לא צללית סופר מקצועית וסופר פיגמנטית, אבל אפשר עדיין לעבוד עם הפלטה הזו. זה לא אומר שאי אפשר, פשוט מהביקורת הכמה שיותר מקצועית שאני יכולה לתת לפלטה, זה הדבר שמאוד מאוד בולט לי כאן. וכמובן עניין הפולאוט שכבר יש לי מלא על כל הפרצוף. איך האיפור? יפה. אומר פה אני רציתי מוורוד כי אני אוהבת. נשים וורוד כי את אוהבת. איפה יש וורוד יפה? אולי מהפלטה הזו, תראי איזה וורוד יפה זה. מהפלטה הזו, זה איך קוראים לה? Reloaded Affection. את יכולה להגיד את זה? Reloaded Affection. מאמת, יודעת איזה ורוד אני רוצה? את זאתי הכי יפה. זאת הכי יפה? כן. אז תראי מה נעשה. אנחנו ניקח את הקונסילר, כן. ניקח טיפה עם האצבע, נשים טיפה על מרכז העין כדי שזה ממש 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 יתפס וידבק. ואת רוצה שאני אקח את הוורוד הזה? כן. אוקיי, בוא נראה. לא כזה רואים את זה. מה קורה עם הצללית הזו? רואים את זה בקטנה, זה יפה, אבל אולי באמצע, איפה שהשארתי בלי כלום, נשים משהו עוד יותר בעיר. זה נראה לי מסקרן, בוא נראה את זה. וואי, זה מרגיש יבש נורא, זה הרגיש קרמי, זה מרגיש יבש מאוד. מה את אומרת? ואני חוזרת לוורוד הזה, ואני שמה פה. מה את חושבת? איך זה נראה? יפה. מה אנחנו אומרים? זה נורא יפה, הצבעים נורא יפים. כן, תביאי מגוון אחד כי אני צריכה לנקות את האצבעות שלי. שעל האצבעות זה נורא נורא יפה, האמת שגם על העיניים, מה אתם אומרים? אני אלך עכשיו להשלים את העין השנייה, ונגיע למצב הזה ונחזור. שנייה, מה את אומרת, החום עובד? כן. את רוצה להיות מאפרת כשתהיי גדולה, כמו אמא? כן. כן, באמת? או שאת רוצה להיות משהו אחר? רוצה להיות מאפרת. זה הממתה. יא? עמנואל סקאקי. עמנואל סקאקי. איזה כיף. וזה אחרי שכבר עשה קאקי וכבר עשיתי לו אמבטיה פעם אחת היום. עכשיו ניקח מהוורוד הזה. רגע. אנחנו שמים פה את הוורוד. אני שמתי קצת חץ. לא. How is it? Beautiful. It's beautiful? אבל כאן לא כל כך רואים. מה לא כל כך רואים את הוורוד? רגע, אני שמה כזה גם, תראי את זה. זה אני שמה באמצע. בפינה. לא, אריה, פליז! ליה. זה eyelashes, ליה. ליה knows. I know! Look straight, ליה. Do you think it looks nice now? אבל שמים כאן, ליה. Or not so much. I think כאן זה יותר בולט. את צודקת. Now look what mommy's doing. This is called eyeliner, and when mommy does eyeliner, nobody is allowed to touch her, okay? אריה, בבקשה לא לדחוף אותי. אבל זה לא יפה שהשארתם את עמנואל לבד. כשהוא עושה קקי וזה ריח נורא. אני מבינה אותך. מה, זה חד? לא, זה לא חד, פשוט אני רוצה לעשות את זה מושלם. לא פשוט לשים אייליינר עם שני ילדים סביבך. תראו מה קרה לאייליינר, אתם רואים? עכשיו בבקשה, אריה, תפסיקי לגעת בי, בבקשה. זה סומק. ליה, עמנואל מבקש ממך להחליף לו את הקאקי. אני יודעת. ליה, can you go see if he took off his diaper? No. You're not serious. אוקיי, היה אירוע, אבל טיפלנו באירוע. שמתי את עמנואל עכשיו לישון. שטפתי ידיים, אל תדאגו. אנחנו ממשיכים. אני הולכת לשים מסקרה וריסים. למסקרה אני שמה את המסקרה של בנפיט, ריסים, נחזור, אני אסיים את העיניים ונחזור ונתקדם. יצא לי להציץ במראה של השירותים, ואני חייבת להגיד לכם שהצלליות נראות נהדר בתיאוריי. עכשיו אנחנו הולכים להמשיך עם הסמקים,
אני הולכת לקחת כזה שילוב של שני הגוונים האלו, וכמו שאתם שומעים, ג'אנגו נובח והולך להעיר לי את הילדים ולהרוס הכל. אוי, מקסים! נורא נורא יפה. בואו ננסה קצת ויש של המבריק. מהמם, וואו, איזה יופי. ממש ממש יפה. נשאר לנו הפלטה של ההיילייטרים. בינתיים אני די עפה כאן, אני לא אשקר. זה ממש כיף שזה בארץ גם. אוקיי, היילייטרים, מה נעשה? אולי קצת מזה, זה נראה סופר סופר סופר. וואו, מהמם, איזה מרקם, איזה גוון. I really like it. אוקיי, אני לוקחת קצת ממנו, ונשים קצת כאן. תקשיבו, מהמם. עפתי על זה. כל מה שנשאר לנו לנסות זה האודם. זה חלק מאותה קולקציה, סוף איקס. זה נראה לי באמת שיתוף פעולה עם מישהו. קוראים לזה קייק. יפה. וואו, אוקיי, הגוון יתאים עם מה ששמתי היום. בוא נראה. אוקיי, זה לא מט. זה נעים בטירוף. אבל זה מושלם. זה מושלם. הגוון מהמם, המרקם מהמם, אני אוהבת שזה קצת גלוסי, קצת סטני. רגע, בוא נדייק את זה, יש לי פה... הם תמיד הם למעלה. נו, where are you, פקרה? אין לי אפילו אחד פה, איזה גרועה אני. זה, האמת שזה ממש ממש גלוסי, זה נראה כאילו שמו גלוס על זה, אני עפה על זה. זה גם נעים, אני לא יודעת כמה זה יעמיד, אבל וואו. אני מתה על זה, אני מתה על הלוק שיצא. האמת, אני עפה, עפה על המוצרים. אני לא יודעת למה הייתה לי חוויה לא טובה עם מייקאפ רבולושן בעבר. בואו נסדר פה קצת השיער ונראה כאילו אני לא לובשת פיג'מה. טוב, אני חושבת שלגמרי אפשר לסכם את הסרטון בזה שזה מהמם. זה כל כך כיף שזה בארץ. כמו שאתם שמתם לב, הסרטון הוא לא נעשה בשיתוף פעולה. כן, שלחו לי את המוצרים להתנסות, אבל כמו שאתם יודעים, זה אף פעם לא מונע ממני לתת את הביקורת האמיתית שלי למוצר. ופשוט עפתי על זה, אני ממש אוהבת את הלוק. וואו, אם הייתי צריכה לבחור... את ה... בעיניי המוצרים must ממה שהראיתי היום, אני חושבת שהאודם, אם אתם אוהבים מראה גלוסי כזה, זה מהמם. אני לא יודעת כמה זה עמיד עדיין, האמת, אז אני עוד לא ממליצה לכם לרוץ ולקנות, חכו לעדכונים לגבי זה, אבל אם לא חשוב לכם עמידות וכאלה, לא יודעת, אני לא חשוב לי כל כך וזה מהמם לי. אולי ההיילייטרים אפילו, ההיילייטרים, ממש עפתי על זה. נראה לי הקולקציה הזו. זה נראה לי הכי מס. על מה הייתי מדלגת? האמת אני לא יודעת. אולי הייתי מדלגת על זה, אבל גם היה יפה. כאילו לא השתמשתי במספיק צלליות כדי באמת לתת חוות דעת אמיתית. הפלטה השנייה הייתה מהממת. הפלטת צמקים, מהצמקים שאני ניסיתי ממש נהניתי. זה היה טוב, אבל כמו שראיתם, קצת הסתבכתי עם הגוונים, אבל וואו, ממש ממש נהניתי לצלם את הסרטון היום. בעיקר ממש נהניתי לשבת ולצלם סרטון ולהתאפר, כי לא נראיתי ככה כבר הרבה זמן. רוצים לראות כאילו real life? They ask you how you are, you just have to say that you're fine, when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand. בשביל שזה יראה סביר, כאילו מרחוק, נכון, זה נראה סביר. פשוט אני כל פעם משייפת את זה ומשאירה את זה קצר, קצר, קצר. אני לא מקלפת, לא כלום, אני... לא נוגעת בינתיים. Good from far, but far from good. אז אם נהנתם מהסרטון היום, לא לשכוח ללחוץ לייק ותרשמו לי למטה בתגובות אם יש לכם המלצות לגבי מוצרים של מייקאפ רבולושן שאני חייבת לנסות. אני ממש אשמח לנסות עוד מוצרים של המותג הזה, כי אני בינתיים עפה כאן גם המחירים, אימאלה. אז זהו, שיהיה לכולם המשך יום נפלא, ואנחנו ניפגש בסרטון הבא. Love you guys.